ערב טוב חברים, מדבר פימנוב, זהו מדריך איך להפעיל מיקרופון. כמו שרשמתי, עקבו אחריי. עכשיו אני אסביר מה בדיוק עשיתי. נכנסים לסטארט של הווינדוס, קונטרול פאנל, הגדרות של השמע, סאונד באנגלית, נכנסים לסאונד, אתם רואים פה ציור של מיקרופון, אתם לוחצים על רקורדינג, הקלטה, לוחצים על המיקרופון, זה פותח לכם מסך חדש. עכשיו יש פה listen, שמע, אתם לוחצים על הדבר הזה, זה פותח לכם חלון. אתם שומעים אותי, נכון? עכשיו אני לוחץ פה על ה-V ועושה, הקול שלי ייעלם. עכשיו אני מחזיר, שומעים אותי. פשוט מאוד. תודה רבה על הצפייה. אם אהבתם, פרגנו לי בלייק, יירשמו לערוץ, שיהיה איתכם הרבה כוח חברים.